בסיפורה של מלחמת העולם השנייה נפקד כמעט לגמרי מקומם של יהודי צפון אפריקה. גם שם נשלחו יהודים למחנות עבודה ומחנות הסגר, חלקם גורשו למחנות ריכוז באירופה וסבלו מהחרמת רכוש והרס בתים בהפצצות אוויריות. מרכז התיעוד של מכון בן צבי מבקש מבני הדור השני והשלישי לתעד ולשמור את החומרים ההיסטוריים החשובים. הכתבה של עדי דניאל. הייתי בת 12 שהמלחמה הגיעה. אנחנו פחדנו כל הזמן, ברגע ששומעים ההליכה של הגרמנים, כולם רצים ורועדים מפחד. קולט ומשפחתה חיו בספק שבתוניסיה במהלך מלחמת העולם השנייה, וכמו יהודים רבים, היו קורבן של הכיבוש הנאצי בצפון אפריקה. העיר הייתה כולה שבורה, אומרים, במיוחד איפה שגרו היהודים, והכל נמחק. עד לפני כמה שנים, סיפורם של יהודי צפון אפריקה במהלך השואה היה פחות מוכר לציבור הישראלי. בהתחלה לא ידעתי עברית ולא סיפרנו על זה. ידענו שיש הרבה ניצולי שואה, ולא דיברנו איתם. לפני 12 שנה הקמנו במכון בן צבי את מרכז תיעוד יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה, במטרה להעלות למודעות הציבורית את הסיפור הפחות ידוע והמאוד מיוחד של הקהילות היהודיות באלג'יריה, במרוקו, בלוב ובתוניסיה בתקופת השואה. בעצם גם הסיפור של יהודי צפון אפריקה הלך והתפתח ונודע ונחשף רק בשנים האחרונות. מאיר ויגאל, בניה של קולט, שמעו מההורים על מה שעברו במהלך המלחמה. וכמו בני דורם האחרים, מנסים לסגור את המעגל. אנחנו כילדים שמענו את זה הרבה מאוד פעמים, שזה כבר די נמאס לנו, עד שבעצם לאחרונה, בשנים האחרונות, שמדברים כבר על השואה של יהדות צפון אפריקה, אנחנו בעצם מבינים שמה שעברנו, מה שהם עברו בתוניס, בתקופה הזאת של המלחמה, זו בעצם הייתה שואה שלא נגמרה בהשמדה, אילולי האמריקאים שהגיעו ו גירשו את הגרמנים וניצחו את המלחמה בצפון אפריקה, השואה מן הסתם הייתה מתפתחת ומגיעה לממדים כפי שהיה באירופה. מאות אלפי יהודים חיו בצפון אפריקה תחת השלטון הנאצי. במהלך המלחמה, מאות מהם נהרגו. רק מעטים מהם חיים היום בישראל. החוק בישראל קבע כל מיני קריטריונים לגבי זכאות לקצבת רנטה מהנאצים. הדבר הזה גרם להרבה יהודים שעלו מתוניסיה בשנה מאוחרת משנת 53 לא לזכות בדבר שבאמת מגיע להם, והיינו בקשרים עם כל מיני חברי כנסת, כאילו יש מכתבים שעזרתי לאבא לשלוח, ולצערי לא זכה להרבה זמן. כאב לו מאוד על זה, הוא הרגיש כל הזמן שהוא צודק ושמגיע לו. ביד בן צבי קוראים ליוצאי צפון אפריקה ובני משפחותיהם להזדרז ולמסור את החומרים ההיסטוריים שברשותם למען הדורות הבאים. אנחנו קוראים לכם ופונים אליכם בפנייה מאוד מאוד נרגשת ליצור איתנו קשר, ואם יש חומרים או אנשים שאתם חושבים שאנחנו יכולים לתעד, להפנות אותנו אליהם. הזמן הולך ואוזל, לכן חשוב שנוכל בכל זאת להמשיך ולשמר את הזיכרונות של היהודים שחיו בצפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. כן, חשוב לתעד.